חברים ובני משפחה יקרים, שמחים ומתכבדים להזמינכם למסיבת הפתעה לכבוד יום הולדת 60 לנאווה המופלאה שלנו. האירוע יתקיים ביום רביעי ה-26 ליוני 24, בחווה של עובד, בסודיות כמובן. 7 בערב, קבלת פנים ונשנושים. 8 בערב, מסיבת יום הולדת, ברכות ואיחולים. 9 בערב, ארוחת ערב חגיגית. גלעדוש, יאללה, צא לדרך, תתחיל לעבוד ותעשה סרטון. מנשה צודק ב100%, מנש, עוד מאוד, ובאמת, זה לא צחוק, תעבדו על זה, שזה יהיה לפחות עם הולדת משלם של 60. ביי ממות, ביי. גלעד, למה אתה ישן ולא מגיב? אני רוצה לדעת, מה עם הסרטון, מה שמנש אמר? הוא הציע הצעה ממש נבון, אז בבקשה ממך, קח את עצמך בידיים ותתחיל לעבוד, לפני שיכנס שבת. אז יאללה, קדימה, צא לדרך ואל תשחק אותה לא רואה. בבקשה ממך, גלעד, זה תפקיד בשבילך. למען אמא וכבוד לאמא ולאבא, אבל לאמא יש עכשיו דודה נאווה יקרה, המון מזל טוב, שתזכי לעוד המון שנים של בריאות, אושר, שמחת חיים, חיים טובים ומאושרים. תמשיכי לפנק את הילדים שלך ואת הנכדים שלך, ותמשיכי לפזר סביבך חיוכים ואהבה. לכולם, זה בחינם. אוהבת. מזל טוב. נאווה יקרה, מזל טוב, איזה מרגש, יום הולדת 60. מאחלת לך את כל הטוב שקיים, תמשיכי להיות כמו שאת, לבנה, תמיד נותנת מעצמך, שתראי נחת מהילדים, מהנכדים, תמשיכי לכבוש את העולם כמו שרק את יודעת, שתחייכי, תשמחי, שכל יום שעובר יהיה לך טוב, יהיה לך כיף, שיהיה לך חוויות טובות, תצברי חוויות, שכל העולם, תכבשי את כל העולם. אני אוהבת אותך, את משהו מיוחד, מזל טוב ליום הולדת 60. לבת התפנוקים, נאווה היקרה, המכונה דלילה, מזל טוב ליום ההולדת, הרבה אושר, נחת, בריאות ותמיד שמחות. דודה נאווה יקרה, המון מזל טוב. המון מזל טוב. דניאל, מזל טוב. מזל טוב, מאחלים לך בריאות ואושר, שמחה, שכל משאלות ליבך יתגשמו, אמן, ושיהיה לך רק כיף בחיים וטיולים עד 120, בריאות טובה, שמחות, תבואי כבר לאילת, תבואי לבקר אותנו. דניאלי מחכה. ודניאל, מזל טוב, תגיד מזל טוב. מזל טוב. אוהבים אותך, נשיקות. מזל טוב, שיהיה לך עד 120. תודה לאל שנפגשנו. עכשיו אני עכשיו מבין למה כל פעם את בורחת לסופיה. עכשיו אני בסופיה, הייתי ברמדה, הייתי בכל המקומות. תודה לך על ההצעה הנחמדה, שיהיה לך בריאות, נחת מהילדים, מכולם, וכמה שפחות שוקולדים, ושנהיה בריאים. אמן, ונפגש רק בשמחות. נאווה יקרה, מזל טוב. אני שמחה ונרגשת לחגוג יחד איתך את יום הולדתך, את מסיבת ההפתעה שהכינו לך. ברוך השם, זכיתי בבת דודה נהדרת, שיש בה את כל המעלות הטובות. אני מאחלת לך שהשנים הבאות תהיינה טובות, שמחות ומאושרות, שיהיה לך הרבה נחת מכולם. אוהבת אותך המון אהבה. מזל טוב נאווה. לנאווה היקרה, ביום המיוחד הזה אני רוצה לאחל לך יום הולדת שמח ומלא ברכות. אני אוהבת אותך ומעריכה אותך כל כך, את אחות לנפש עבורי. אני מאחלת לך להמשיך לחייך, להמשיך להפיץ את חוכמתך ואהבתך לכל עבר, ולהחזיק תמיד את הלב הפתוח והרחב שלך. שהשנים הבאות יהיו מלאות בשמחות גדולות וקטנות, בבריאות איתנה ובהגשמת כל חלומותייך ורצונותייך. אני מקווה שתמצאי תמיד את האושר והשלווה שאת מחפשת, ושתמשיכי לחוות חוויות מרגשות ומעשירות. תזכרי תמיד שאת אהובה ומוערכת, ושיש לך כוחות מיוחדים להפוך כל יום לטוב יותר. שתהיי תמיד מוקפת באנשים שאוהבים ותומכים בך, ושלא תפסיקי להאמין בעצמך וביכולותייך המופלאות.
מאחלת מכל הלב, טינה. נאוה יקרה, שלום לך. הרבה מזל טוב. יש בשם שלך הרבה דברים טובים, נאמנות, אהבה וגם הורות. כן? גידלת ילדים לתפארת, היית אישה טובה, וברוך השם נשאר טובה כמו שאת. נאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתזכי לראות נחת מכל יוצא חלצייך. ייתן לך אלוהים מטל השמיים, משמני הארץ ורוב דגן ותירוש, בלי כאבי ראש, שיהיה לך הכל חלק וטוב. בורא העולם יאריך ימייך בטוב ושנותייך בנעימים, ותזכי לראות נחת מכל יוצא חלצייך בעזרת השם, ושירבו ושלא יחסרו. מזל טוב לנאוה היקרה. אנחנו אוהבים אותך, שתלכי בדרך הפרחים ולא בקוצים. תעשי תמיד חיים משוגעים עד 120. אוהבים אותך. נאוה אהובה, אני מאחלת לך המון מזל טוב ליום הולדתך, שתמשיכי להיות מלאת שמחת חיים ועם חיוך תמידי על הפנים, תמיד מצליחה לראות את הטוב בכל מצב, אימא למופת וסבתא מדהימה ואהובה, ואני באמת מאחלת לך שכל החלומות שלך יתגשמו, ושתמיד יהיה לך רק טוב ונחת ואושר מכל היקרים והאהובים לך. את באמת אדם מיוחד, אז אני מקווה שהופתעת והתרגשת. נשיקות וחיבוקים, אוהבת. לנאוה מזל טוב עד 120. עד 120. נאוה זה המון מדללה. אושר, בריאות, נחת מהילדים והנכדים, אוהבים אותך. הילדים, הנכדים שלי, כולם, קלתי בתל, המון אושר. את משתבחת עם השנים. תמשיכי להיות מיוחדת כמו שאת, יום הולדת שמח. אוהבים אותך משפחת שמש. חיים שלנו. מזל טוב. מזל טוב. לנאוה חמודה, שיהיה לך במזל טוב עד 120, מאחל לך בעזרת השם להרבה שנים בריאות, ותמשיכי ליהנות ולשמוח. שיהיה לך מזל טוב, ביי. היקרה, מאחלות לך אושר, בריאות, נחת, שמחה, ועוד שנים טובות ויקרות. מזל טוב נאוה. המון מזל טוב לנאוה היפה שלנו, המהממת, הקטנה שלנו, שמש. אין עלייך בעולם. המון בריאות, אריכות ימים. רק שתצליחי בחיים ושיהיה לך רק טוב, כל הטוב שיש בעולם. זה מה שאני מאחלת לך, באמת. אוהבת אותך מכל הלב, אוהבת אותך. סבתא, אני מעלה לך מאוד מזל טוב, שיהיה לך מלא חלום, תחייה יותר 120 ויותר. מאחלים לך המון בריאות, הצלחה וכל טוב. אוהבים אותך מאוד. אימוש היקרה, מזל טוב עד 120. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, אושר ואושר, בריאות והמון הצלחה, פרנסה טובה, נחת מכל הילדים שלך ומהנכדים שלך. מה עוד אפשר לאחל לך? שיהיה לך רק טוב בחיים ושתביא את כל הסוסים במכונות. אוהב הבן המועדף. לנאוה יקרה, מזל טוב עד 120, הרבה בריאות, הרבה הצלחה, שיהיה לך רק בשורות טובות ורפואה שלמה. ותודה לאירית וישוע שעשו את כל המאמץ ליום הולדת שלך. שתעלי ותצליחי. כל טוב. המון מזל טוב נאוה יקרה, שפע של בריאות, של הצלחה, של פרנסה טובה. תמשיכי להיות אימא מדהימה, סבתא מקסימה לנכדים שלך, ותחגיגי כמו שרק את יודעת. המון נשיקות, ותשמעי. לך לישון בחלום, במיליון אני שרה
כל היום. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה. תראה מה פספסת, בוא תראה, בוא תראה. מישהו רצה. יקרה, אני זוכרת איך שלמדנו לקרוא כשהייתי בכיתה א', זה היה ממש כיף. אז היום אני אגיד תודה לחיים שנתנו לי אותך, ושנתנו לנו עיניים לראות את הזריחה, ושאנחנו שומעים את הצלילים היפים כמו פנינים, וכל מה שיש לנו, גם את הצחוק וגם את הבכי. ונאווה, את החוף הבטוח עבור הרבה מאוד אנשים, ותמשיכי, את חייבת להיות עבור כולם, ובעיקר עבור עצמך. את כל הזמן גודלת וגודלת, וזה כיף להיות איתך. אמא יפה שלי, מאחל לך הרבה הרבה מזל טוב. מאחל לך כל הטוב שיכול להיות. אוהב אותך מלא, כל דבר שתצטרכי אני פה בשבילך. מה אפשר עוד לאחל לך? שתהיי מאושרת, שתהיי שמחה, שכל החיים יעברו לך בקלות. אנחנו אוהבים אותך הרבה, אנחנו פה בשבילך לכל דבר שתצטרכי, ושתהני כל עוד את יכולה, ואנחנו אוהבים אותך מלא. נשיקות, אמא, אוהב אותך, מזל טוב. נאוושה יקרה, אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב ליום ההולדת ה-60 שלך. זה לא סתם גיל, זה משהו מיוחד. שתמיד תמשיכי ליהנות בכל מה שאת עושה, להיות שמחה ומאושרת, שתטוסי ותרוויחי הרבה בקזינו ובלחיצות. וגם רפאל יש פה רוצה להגיד לך שהוא מאוד אוהב אותך, וכיף לו לשחק איתך תמיד, ושהוא אוהב אותך המון, ומזל טוב! סבתא בריאות, הצלחה, שתחי עד 120 ויותר, ושיהיה לך בריאות, הצלחה, ושתלכי לגן עדן, ואני אוהב אותך. לנאווה אחותי המקסימה ומיוחדת, את נולדת כמדללה ונשארת עד היום כמדללה. מאחל לך בריאות, אושר ואושר, שתראי נחת מהילדים בשמחה של נדב, איתמר ונתנאל המקסימים. אוהב אותך, אחיך יוסי. אני מאחל לך בריאות, הצלחה, אושר ואושר, שתחי עד 120 ויותר, ושתצליחי בקזינו. לאמא היקרה שלי מספר 1, שיהיה לך יום הולדת שמח. אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, תמשיכי להיות כמו שאת, אוהבים אותך מאוד. מהבן המועדף כמובן. אמא, חיים שלי, שיהיה לך מלא מזל טוב. יום הולדת 60 זה ברוך השם איזה אבן דרך בחיים. עברת הרבה, את עוברת הרבה. ברוך השם שהחיים שלך מלאים בטוב ובעשייה ובמשמעות ובחוכמת חיים שצברת, ואני אוהב אותך מלא ושמח לראות כמה אנשים אוהבים אותך ומעריכים אותך, ורוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם כמו שאת דואגת לנו תמיד. נשיקות ואיחולים, את הברכה רשמתי לך ארוך בפרטי, וזהו. לנאווה אחותי, מזל טוב לגיל 60, אוהבים אותך מאוד מאוד, תמשיך להיות כמו שאת, ואני ממש מתרגשת על ההפתעה, ואני מקווה שאת לא הרגשת שום דבר, והרגשתי כאילו אני מחתנת איזה ילדה, נכדה, זה ממש התרגשתי מאוד מאוד. לא לצחוק. אני מעניקה לך בבקשה את כתר ה-60 לנאווה. מזל טוב! אימושה מהממת, שיהיה לך המון מזל טוב, בריאות, אושר, כל טוב, הצלחה בכל מה שתעשי. אין עלייך, כולם אוהבים אותך, באנו לחגוג איתך את היום הולדת, עשינו לך הפתעה, אנחנו וכל הצוות המטורף שלנו, שאני פשוט לא עומדת בזה יותר. נשיקות. בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה, יום גדול ממתין בפתח, זה היום שלך נאווה. רצינו לאחל לך המון מזל טוב בהגיעך לגיל 60, שפע ברכות ואיחולים לבבים שולחים אנו אלייך, שתמיד ליבך יהיה שמח ומאושר,
ותהני מהיום הולדת לצד משפחתך, ילדייך, נכדייך, ובעזרת השם גם נינייך. אז המון מזל טוב ממני ומכל משפחת שמש. בחיים שלי, אני רוצה להגיד לך מזל טוב, אוהב אותך מלא, תמיד כאן בשבילך. יש לך לב ענק, שאוהב, נותן, תומך, כל דבר שהיינו צריכים, את היית שמה בשבילנו. אין, את לביאה משורש נשמתך, את כפרה עלייך, אין עלייך בעולם. אך אני שרוף עלייך, אמא. תודה רבה על כל הטוב שלך, על האהבה שלך, על כל הסטלות והוודקות והבירות. מת עלייך, שרוף עלייך, חיים שלי. תמיד כאן בשבילך, אוהב אותך מלא. ובעזרת ברוך השם, זכית במשפחה טובה, זכינו. שתהיי אמא בשבילנו, אין עלייך בעולם. תישארי חזקה כמו שאת, אוהב אותך מלא. תודה על מי שאת עבורי. מה שאת, באמת שיש לך לב שמכיל ואוהב ונותן, אני שרוף עלייך, חיים שלי את. ובאמת שזכית באחות כמו אירית, שהיא באמת אלופת עולם, לא נחה לרגע. עשתה את הכל כדי שהכל ייראה כמו שצריך. שרוף עלייך, חיים שלי, אוהב אותך מלא, מזל טוב, נשיקות. יש לך היום יום הולדת. חבר'ה, עוד מעט היום הולדת מגיע, ויש לי משהו אחד להגיד לכולם. אני לא עומד בזה יותר. בהכנות ליום הולדת של נאוה 60, תראו איזה יופי. רינת, צלמי את זה גם, את זה, וגם את הבשר לקובה. גם הבשר כולל לקובה. ורינת תסגרי את אלה. תראו איזה יופי. קישטנו את זה. כל הכבוד לרינת הבת שלי. בזכותה, תראו איזה יופי. תודה רינתוש. תודה. אני מאוד רוצה להגיד תודה רבה לכולם, לכל הצוות ששיתף פעולה. אלי, המלכ"ל, כל הכבוד למותגים היפים והמקסימים שהוא הכין. ורינת, את כל הממתקים המתוקים האלה, אני והיא הכנו ביחד, וממש נהנינו ושמחנו. ודקלה כל הזמן שואלת, אני לא עומדת בזה, אבל כל הזמן, אירי צריך משהו, הכל בסדר. כולם שיתפו פעולה, נדב, גלעד, נתנאל, איתמר, יונתן, ממש היה כיף איתכם. ונדב, יש לי להגיד לך משהו אישית. אם משה פרץ יופיע, זה יהיה הפתעה גדולה מאוד, ויום הולדת שמח ושיהיה מוצלח, אמן.